30 שעות לא באמת. 30 שעות. מה מריץ אותך? אני יכול לראיין אותך פעם. אז אנחנו כאן... תמיד אתה ראיינת אותי. הרעש כאן ליד השולחן הוא באולפן א' של גלי צהל. אנחנו בשירות רום כאן בשעה ה-30. זה לא נורא, אני זוכר. לפני 30 שעות שהתחלתי את זה היה הרבה יותר קל. אנחנו רק, אם אני קורא נכון על הצג, עומדים ב-5,154,953,000 ש"ח. זה הזמן לומר... זה הזמן לומר כאן, כשרואים את השולחן כולו, לומר שלום יפה לצופי הטלוויזיה הכללית המצטרפים אלינו בשעה זו. אנחנו נהיה איתכם כאן בין השידורים, בין התוכניות לפני ואחרי, עד לשעות הלילה הקטנות. כמו שאתם יודעים, הטלוויזיה הכללית משדרת לאחר חצות. אני רוצה להציג את השולחן כאן. יושב מולי חבר הכנסת חיים רמון. כמו שמוסכם על שנינו, אנחנו נדבר על הכל, רק לא על כדורגל. כדורגל, אבל הפועל תל אביב. הפועל תל אביב זה לא כדורגל, לא מה שראינו בזמן האחרון. בוא נדבר קצת על כדורגל, אני מציע. אייל גפן, אתה תעבור לשם. אייל גפן ומנחם זילברמן יושבים כאן לידי, ואנחנו מספקים להם ארוחת ערב. אני באמת רציתי להסב את תשומת ליבם של המאזינים לארוחה הדלה של חיילי צה"ל, שפה אוכלים חצאי גבינות וחצאי מרגרינה. זה גבינה 9%, חתכו אותה ל-2, זה 4.5%. זה לא מספיק לבחור. מספיק לתרום בשביל וידאו, להתחיל לתרום לאוכל לחיילים. באמת, זה לא ייתכן. אבל בצל יפה, יש לך שם קלקן של תרכיז מים. אתה רואה לו, בצל אף פעם אין מים, זה תרכיז. זה תרכיז של מים מינרלים, וזה תרכיז של מים בצבע קפה. ופה יש לך פרוסות בטעם לחם, אם אתה רוצה. ויש לך לוף בטעם חלווה ולוף בטעם שוקולד. חלווה בטעם קופסת שימורים. ואתה מוזמן דגים בטעם פרימוס. אכלנו אותה עם זילברמן וגפן. העם רעב וצריך באמת לשרס מותניים. אבל מה רע? זה בסדר. מספרי הטלפון לתורמים, הם אני הייתי נותן אותם. רבע שעה לא אכלת, תאכל משהו. תן לי בבקשה את הטופס. אתה נראה רע. מספרי הטלפון שלנו הם 8-1-1-1-1-1 או 5-6-2-1-1-1-1-1. תן לחבר הכנסת למרוח, הם טובים בזה. 5-6-2-1-1-1-1 או 8-1-1-1-1. חשב המשכורת שלך, כך תאכל פה. לא, נראה לי גובה מרעב. השר מטבח הסביר לי שיש 6 זיתים בכל צלחת, זה יש... טופס שחיל תחזוקה ציווה עליהם לספור 6 זיתים. מנחם, בגילך היה פה מקודם רגע נדיר של שקט באולפן, ושמענו את הסידן בורח מעצמותיו של זילברמן. אני מציע לך לאכול את הביצה עם הקליפה, ואם אתה רוצה לשתות משהו, תארגן לעצמך שתייה לבד. כל זה בחסות שומרי משקל. אני הבאתי שיפור לתנאים בצה"ל. מה זה? זה מכשיר סודה. אז מה אתה עושה? אני עושה סוד... סליחה. לא, לא, בלי לוחמת גז. אייל, רק רגע אחד. אתה לא מתבייש. אני רוצה לומר לכם שאנחנו הגענו עם השטויות האלה ל-5,161,000. אנחנו ממשיכים עד 2 בלילה, הודיע לי אבי גוט, שהוא המפיק הראשי של המשדר הזה, שירות רום. עכשיו המשדר הזה... נשמור על קשר ונתרום למען כמה היתרמה? 27 שקלים. ערב טוב לצופי הטלוויזיה הכללית. אנחנו כאן באולפן השירות רום בגלי צהל. רוצים לומר לכם שבשעה ה-30 ואינני יודע כמה כבר איבדנו את החשבון. זה נראה לי כאילו המדינה באה רק לאחר השירות רום. אנחנו עומדים כרגע ב-5,392,417 ש"ח עד כה. יפה מאוד. ואיתי בשעות האלה הצטרפו ליד השולחן כאן לפי סדר הישיבה יורם גאון. ערב טוב אדוני. ידינו על פי סדר הישיבה. אריה אליאס, שלום, מה שלומך? ואילנית, מייפה לנו כאן את השולחן, והוא מוסיפה לנו צליל גבוה ודק. יורם, אנחנו שולפים אותך, אני מבין גם את אריה אליאס ועוד רבים מהחברים שבאו להנה ביחד איתך, מעיצומן של החזרות על המחזה מרכז הבלן. אני יודע, תן לי להגיד. מתרגש לחידוש כזה? כן, בהחלט כן. יפה. אני יודע שזה לא הפעם הראשונה שהיום הפסקת את החזרות, כי אתה דיברת היום באמצע החזרות עם ראש הממשלה לשעבר, מר מנחם בגין. גם את החלק הזה שלי של לפתוח בישר כוח לשלוח למר מנחם בגין על כך שהוא תרם לנו 100 שקלים, והוא שולח ברכות לנו והצלחה ואהבה לחיילי צה"ל. אני מאחל לו בריאות שלמה ואריכות ימים. תודה רבה לך, מר בגין. עכשיו, מר מנחם בגין דיבר איתך בטלפון, השאר יכולים לדבר איתנו על פי מספר הטלפון 8-1-1-1-1-1 או 5-6-2-1-1-1-1, הכל אזור חיוג תל אביב. ויש לנו כבר שיחה, אגב, שמחכה כמה דקות, מישהו רוצה לדבר איתך. ערב טוב, אדוני. ערב טוב. אנחנו מדברים עם דן מרידור, שר המשפטים, אמת? נכון, ערב טוב, מה שלומכם? תודה רבה. ובכן, מר מרידור,
הנה יורם גאון מקבל את השיחה, הוא האורח הראשי כאן ליד השולחן בתוכנית הזו, לפחות בקטע הזה של התוכנית. בבקשה. שלום לך אדוני. שלום לך יורם, מה שלומך? ברוך השם. אני רוצה לעשות לך איזה סופתח טוב. אדרבה ואדרבה, אני באמת אחרי מה ששמעתי, מה שכאן היה היום, אני ממש מתחיל מנקודת פתיחה קשה מאוד, אז אנא ממך. תשמע סיפור. יש הרבה יהודים בעולם שבצבאות שלהם כותבים אני תורם כך וכך למדינת ישראל. הכסף מצטבר אצלנו, ויש בממשלה ועדה מיוחדת, ועדת שרים, שקובעת מה לעשות בכסף הזה. כל שנה מצטברים כמה מיליונים שקלים, ואנחנו מחכים לכל מיני מוסדות. הבוקר התקשרתי לכל חברי הוועדה, ועדת השרים, ואני שמח להודיע שהוועדה החליטה להקצות מכספי ההזוונות לשירות רום, לשנה הנוכחית, סכום של 500 אלף שקל. חצי מיליון שקלים. דן מרידור. עוד הפעם! עוד הפעם! יורם גון, אני מבקש לא למחוא עוד הפעם כשמדובר בירושות של אנשים שנפטרו. עכשיו... וואו, אני לא אשכח לך את זה. אני לא אשכח לך. די, אני כבר יכול ללכת כי אני חשבתי להגיע למשהו חצי מזה. אני רוצה לומר לך, דן מרידור, שמחיאות הכפיים פה של האנשים היו ספונטניות, וגם ההפסקה שלך לפני שנקפת בסכום הייתה כל כך מקצועית, שאתה יכול להמשיך פה כתורם ומטרים. ואם אתה רוצה, אם נאמר כל הכבוד על המבצע הזה, זה יעשה בתוך... אני רוצה לשיר לך כל הכבוד, בסדר? קדימה. בבקשה, מתוך קזבלן. אני עושה את זה בשמחה גדולה, בבקשה. כל הכבוד. בבקשה. עם צוות מקזבלן. בקסבה בחצי היום כשהשוק פתוח הייתי ככה סתם הולך והחזה מתוח אולם אומרים איזה קנון עובר בסמטאות עושים שלום מכל חלון כל הכבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי למי יש יותר כבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי למי תמיד למי יש יותר כבוד וכשהקרב היה בוער והכיתה לא זזה המפקד היה אומר אתה ראשון יא קזה כולם ידעו שקזבלן ראשון תמיד לצעוד מאחור הם צעקו כל הכבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי למי יש יותר כבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי למי תמיד למי יש יותר כבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי למי יש יותר כבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי למי תמיד למי יש יותר כבוד יש תודה רבה כל הכבוד יורם בוא שב איתנו יש גם תרומה אישית של השר מרידור אמת אדוני ובכן הוא כרגע ירד מהקו אנחנו נברר זאת מיד יורם גאון אני רוצה לומר לך הוא על הקו לא הוא על הקו מר מרידור שלום אתה מדבר, לא, אתה מדבר עם מני עכשיו. אני הסוחט הלאומי היום. אני רוצה להגיד לך ש-500 אלף זה החלק האחד, יש עוד חלק שני. והוא? זה תרומה אישית של עוד 100 שקלים. יפה מאוד. תודה רבה, תודה רבה. כל הכבוד, תודה רבה לך, אדוני. אני מאחל לכם עוד הצלחה, טוב הערב. תודה רבה לך. תודה. שימחת את ליבנו מאוד מאוד. תודה רבה, אדוני. יורם גאון, אני רוצה שבפינה הבאה, כשאתה תהיה איתנו בשידור, יורם, אתה איתי? הלו. לא, הסתכלתי על הסכום. יש לנו פה מגזרת קלף נהדרת של ירושלים עם מילות הר הצופים, ואם מישהו יקנה את זה בסכום של כ-3,000 שח או יותר, אתה תהיה מוכן לשיר עם דקרי ושל ליד הפסנתרת מעל פסגת הר הצופים. עם תנועה גם. כן, מספר הטלפון שלנו, 8-1-1-1-1-1-1, ולצורך המחירה הזאת, 8-1-3-3-4-4. 8-1-3-4-4. 344 ויותר ורבותיי מי שיתרום 200 שקל יותר יקבל גם את התקליט הזה תרומת גלי צהל הפקת מחלקת התרבות של גלי צהל ויותר ורבותיי יש לי על קו הטלפון כשהסכום שלנו מתקרב ל-6 מיליון שח את הרמטכ"ל אלוף דן שומרון אדוני שלום לך מני שלום המפקד נכון המפקד אני בשירות מילואים פעיל ובכן רבת מני פאר מעביר לך את יורם גאון נטול דרגה שלום למה אני רסר אני רסר אני כבר מסייד פה זה תעבור לדום כשאתה מדבר איתי בבקשה כן שלום רסר יורם שלום אדוני היקר שלום וברכה אנחנו מצפים לשמוע את קולך אדוני כן קודם כל אני באמת נרגש בעיקר מהעובדה שהשירותרום הזה
מבטא בצורה מאוד ברורה את העובדה החשובה שעם ישראל אוהב את צה"ל ואת חייליו. ועובדה זאת היא בסופו של דבר גם סוד כוחו האמיתי של צה"ל. אני באמת רוצה בהזדמנות זאת להודות לכל אלה שבתרומתם הביעו את ההזדהות עם צה"ל, עם משימותיו, ולכם, לגלי צה"ל ולמתנדבים הרבים שעוסקים במלאכה בצורה כל כך מרשימה, באמת המון תודות. תודה רבה תודה לך. אדוני הרמטכ"ל, היו פה אלופים רבים בשידור היום וכל אחד מהם תרם גם תרומה אישית. שלום רב לצופי הטלוויזיה, אתם שומעים לפי הכל שאני לא זוכר באיזה שנה החלנו כאן, החילונו כאן את השידור. זה היה אביגות, אני זוכר, עוד היו ביצות מסביב לגלי צה"ל כשהתחלנו. על כל פנים, מאז הגענו כבר ל-6,125,457 שקל בעזרתכם. אני רוצה לומר לכם, אתם רואים כאן בטלוויזיה הכללית היום פריצות אל שידור גלי צה"ל, אתם רואים מבצעים גדולים, אלפי שקלים רצים, זאת לא אומרת שאיננו כאן מקבלים תרומות קטנות, שקל זה המון, שני שקל זה יותר ממיליון בשבילנו. מספרי הטלפון שלנו לכל שקל שלכם, 8-1-1-1-1-1-1-5-2-1-1-1-1-1. עכשיו, אל מחירה שזה עתה סיימנו. מכרנו כאן הרבה ציורים היום. ציור שמן של יחזקאל שטרייכמן, פרחים מול חלון נמכר ב-12,500 ש"ח. הדפס של יאיר גרבוז נמכר ב-1,300 ש"ח. וזה עתה נמכר ב-6,000 ש"ח לחברת יוניטורס, קלף, מגזרת קלף של ירושלים, עם הבטחה, גבירותיי ורבותיי, של יורם גאון לשיר את מעל פסגת הר הצופים. יורם, ובכן, קודם כל, אתה חייב להגשים את ההבטחה, אז בית אחד לפחות, דוד קיבושה ליד הפסנתר. בשמחה רבה. אילנית כאן איתנו, ואריה אליאס, אני לטובת השיר אשתוק, בבקשה. מעל פסגת הר הצופים אשתך לחפיים מעל פסגת הר הצופים שלום לך ירושלים מהדורות חלמתי לזכות לראות באור פנייך ירושלים ירושלים האירי פנייך ולבני ירושלים מאירה את פניה אל בניה, וירושלים מאירה בעין את ראש העיר שלה, שמוכן לא להירדם כשיורם גאון שר את מעל פסגת הר הצופים. מר טדי קולק, היכן אתה נמצא ברגע זה? מר קולק? הלו? תדבר בקול רם. מר קולק, ערב טוב לך, מדבר מני פאר. ערב טוב, שרו את הר הצופים. שרו כרגע. יפה מאוד. איפה אתה נמצא, מר קולק? אני נמצא במועדון של אנשי עסקים בלוס אנג'לס. כן. על מנת לנסות לעשות כל מיני תוכניות, להקים כל מיני תוכניות בירושלים. יש לנו די. עד שאתה מקשים את התוכניות בירושלים, האם אנחנו יכולים להקשים כמה תוכניות בשירות רום? האם אתה יכול לבקש מהם לתרום לנו קצת לשירות רום? בהחלט. אני כאן, קראו לי לאיזה שולחן אחר, איפה שאני לא ישבתי, עם שלושה אנשים צעירים, לקחתי את זה כל אחד $10 בינתיים. אבל אני הולך בחזרה שולחן עם יותר בעלי יכולת, אז שם אני אקח יותר. יורם גאון היה רוצה לדבר איתך על הכל. בסוף השבוע אני חוזר ואעביר את זה לשירותרון, חוץ מהתרומה האישית שלי, חוץ מהתרומה של העירייה. התרומה האישית שלך עומדת על סך של? תרומתך האישית, מר קולק. האישית שלי היא 500 שקל. יפה. כל הכבוד. שלום לך טדי, מדבר יורם גאון, מה שלומך? יורם!
כן, אדוני. אתה שרת מקודם? אבל אם אתה לא זיהית, אני בצרה. אבל הטעם לא כל כך טוב. בסדר. אבל אמרתי כבר שהשיר נהדר. זה היה לכבודך, אדוני. תשמע, אתה יכול למצוא שולחן של אנשים עם קצת יותר יכולת. בוודאי, אבל קראו לי, הטלפון היה מחובר לשולחן מחורבן כזה. אבל אני הולך כבר מכאן לשולחן עם יותר יכולת. אוקיי, יוצא מהכלל. טדי קולק, תודה רבה לך, אדוני. אז כל טוב. תודה רבה. מר קולק, אני מבקש לך להישאר איתנו על הקו. אנחנו מודים לך. אז אני אפסיד זמן לקחת כסף. לא, אנחנו נדריך אותך. אתה ביחד עם אילנית, ביחד עם אריה אליאס, ביחד עם הסוכריה הנהדרת של דינה גולן, שעזרה לי להתגבר על הצרידות, שכמעט גמרה לי את הכל ב-33 שעות השירות רום. דינה גולן מצטרפת אל הצוות של קזבלן, שישירו לנו שיר של יפו, נכון? נכון, אנחנו נשיר ירון הראל, שלמה תרשיש, איציק אזולאי, חיים צינוביץ' ואילן ליבוביץ'. אנחנו נשיר את השיר יפו. יפו מתוך קזבלן 89, יורם גאון בבקשה. רגע, לפני שהוא מסיים, 6,382,587 שקלים שעשה בשעות האחרונות פה איתנו ביחד יורם גאון. 3-4 יפו, אדוני. מוכנים להקשיב כולנו? קריבו של יד הפסנתר. בבקשה. תבוא, תשים עיניים בשעון שבמגדל, תביט אל השמיים, אלף כוכבים מעל, תניח את הריח ותביט על הקריצה. אתה נמצא ביפו, אתה נמצא ביפו, אתה נמצא ידיים, זה ברור. אתה אוהב את יפו, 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 יפו. אנחנו כולנו אוהבים את יפו, אנחנו כולנו רואים תודה רבה לצוות קזבלן 89 ויורם גאון על המבצע המיוחד שהם עשו כאן מתוך האולפן הקטן של גלי צהל בפריצה, כמו שאומרים, אליכם הביתה דרך מסקי הטלוויזיה. אנחנו עומדים על 6,387,265 ש"ח, ואנחנו... אנחנו יודעים שאתם מתקשרים, כי כרגע מסרו לי הצוערות ליד הטלפניות עמוסות בשתי ידיים, יד אחת רושמת, יד אחת קולטת, מספרי הטלפון שלנו כאן לפניכם. אנחנו לא רק שמערכים את השידור בגלל... בוקר טוב, אפשר לומר, כאן ב-13 דקות לשעה אחת, בשעות הנוספות שהשירותרון סיפח לעצמו נוכח זרם התרומות המגיעות אליו. אנחנו כאן באולפן, על פי סדר הישיבה, נחמן שי, אבי גוט, והגשש החיוור, גברי, שייקה,
פולי. פולי, אתה כל כך נכון. תן, פולי, אני רוצה מה... מה שלא, איך אתה מרגיש? איפה הייתם הערב? מאיפה אתם באים? בית החייל. בית החייל. עכשיו, אתם קיצרתם את ההצגה בשבילנו? אנחנו פשוט הזעקנו את הגשש ברגע האחרון. אנחנו היינו אמורים לסיים את השידור הזה בחצות, ולא יכולנו, כמו שסיפרתי, הרמנו טלפון אל האולם, והגשש פשוט, במקום ללכת הביתה, זו הודעה לאנשים. שוש, פולי בגלי צהל, צהל שומר עליו. זה שהוא לא בא הביתה מההופעה הזאת, לא אומרת שקרה משהו. וברדיו, לאלה ששמעו אותנו, הצענו הצעות מהנה ומשם, אנשים קנו באלפי שקלים. זה עתה התקשרו אלינו כמה חבר'ה ממוניות השקם, וביקשו שיר ביידיש. זה לא הכל. יש פה אדם אחד ששילם, איפה הייתה הידיעה שלו? סיטי. סיטי מנשה, תרם 1,000 ש"ח, הוא רוצה משהו מיוחד. אני חושב שהגשש החיוור ביידיש זה בהחלט משהו מיוחד. כן. היה לי מקודם 4 שעות קזבלנקה עם יורם גאון. הגיע הזמן שאתם תחזרו לשורשים, נכון גברי? נכון. משהו לשורשים, נכון? משהו ממחנה יהודה. כן, משהו ביידיש. דוד קיבושה נשאר ליד הפסנתר, הגשש החיוור ביידיש, קולקטור זייטן. שלוי מלא, אוי מלכלה, דיכטריקן אנטר צומיר. אוי שלוי מלא, אוי מלכלה, איך בין משוגע פרדיר. השווסטר בין איך דירת רייר, אוי מברודר להר זכנור אר. שגעון. סטוע מחייר. Lach mir von sein Bruder mein. Oi, schloi male, oi, malkale, dich drücken enter zu mir. Oi, schloi male, oi, malkale, ich bin meschuge verdient. Schigaon! Ich bin schon קודם בשידור הרדיו של גלי צהל, הגששים היו באמצע מערכון של הקבלנים, והמרפסת שפולי לא ידע שהם בנו, הייתה באוויר. שייקי החזיק רגע את המרפסת באוויר עם שני אנשים. אז לא, אז מההתחלה. לא, לא, רגע, אני אגיד לך לה, כי אני רוצה לספר מדוע לצופים של הטלוויזיה הכללית, כי התקשר אוהד מושבע של הגששים מלוס אנג'לס, ושמע, הוא התקשר בכל מקרה לגלי צהל, אבל כשאמרה לו הטלפנית שהגשש הרבה נכנס לאולפן, הוא הגדיל את תרומתו ל-7,000 ש"ח, ואנחנו עצרנו בשבילות המרפסת באוויר. מה קרה שם? אז מההתחלה. מההתחלה, בבקשה. מה? היו אנשים. היו שם, היו אנשים על המרפסת. מההתחלה, מההתחלה. מההתחלה. זה עוד פעם נעצור, רק הוא יעלה. לא, לא, לא. הגיע ל-8 מיליון. בבקשה. מנשקה. מנשקה. כן. מה קרה שם? המרפסת נפלה להם. מי זה האידיוט שבנה שם את הבניין? אנחנו. זה בניין שלנו? בניין שלנו. אוי ויברוך זמן ביבי, מתי זה בנינו שם? השבוע גמרנו. אוי, זה בניין חדש? בניין חדש. איי, איי, איי. תגיד, היו אנשים על המרפסת? היו שני אנשים. מה יש לשני אנשים לעשות שם על המרפסת? היה שם חוג בית של ויקטור טייר. שני אנשים? הוא ואשתו. שלום. כן, אדוני, ומהר. זה פה חברת הקבלנים רוזנקרנץ וגילדנשטיין. לא, לא, זה היה רוזנקרנץ וגילדנשטיין, אתה לא שמעת. רוזנקרנץ פרח לגרמניה, לדיזלדורף. עכשיו זה רוזנברג וגילדנפלופ. מה זאת אומרת, מה, זה לא אותו דבר? עם מי אתה רוצה לדבר? אני רוצה לדבר עם רוזנקרנץ וגילדנשטיין. אין, מה זה אין? היה. ברחו לגרמניה, לדיסנילנד. מה? לדיזנגוף. דיזלטיר. עכשיו זה רוזנבלום וגילדנבורג. רבותיי, נו, באמת, אני קניתי כאן דירה לפני חודש. חודש? חודש, חודש וחצי. אדוני, תחליט, חודש או חודש וחצי? אתה יודע מה, נגיד חודשיים. אז אתה לא קנית אצל רוזנקרנץ וגילדנשטיין. לא? אתה קנית אצל רוזן למון וגולדון אורנג'. רבותיי, נו, באמת, זה לא ייתכן ככה. אתם הבטחתם לי דירה של 3.5 חדרים. נו, וכמה יצא לך? 2.5. אתה חיפשת טוב בכל הדירה? אני חיפשתי טוב מאוד, כן. תגיד לי, חיפשת בבוידם? אין בוידם בכלל. אז לא חיפשת בבוידם. תגיד לי, מה רע ב2.5? יש כאלה שאין להם אפילו את זה.
אדוני, לך לגור זוג צעיר, תהיה מאושר. אדוני, הקבלן, אתה אמרת לי בפירוש שזה קומה ראשונה וזה קומה שביעית. וכמה קומות יש לבניין? ארבע. מה רע בקומה שביעית? זה לא רע, אבל אין מעלית. חיפשת בכל הקומות? חיפשתי בכל הקומות, אפילו במקלט. נו, אז מקלט יש. יש מקלט. אתה רואה, היום מקלט יותר חשוב ממעלית. לך לגור זוג צעיר, תהיה מאושר. איך אני... אפילו אין לי מפתח להיכנס לדירה. איך אתה נכנסת עד עכשיו? חיפשתי על הצינור. על צינור? כן. אז שנו יש. יש צינור, כן. אתה רואה, יש כאלה שיש להם מפתח ואין להם על מלא את הפה. אתה לא יכול לפחות, קבלת צינור. אנחנו על הצינור הזה, דודו תראה לי אל מי אני מדבר, בבקשה. אנחנו על הצינור הזה שטיפסנו והגענו אל 600,400,671,245 לפני שניפרד מצופי הטלוויזיה, נספר לכם שאנחנו כאן בגלי צהל נשארים עם השירות רום, והמספרים שלנו, הגשש, אתם הרי יודעים לשיר וניסונו, הוואן טו באסטה אסטה, מספרי הטלפון שלנו הם... 03-5-6-2-1-1-1-1 ובעברית לתרגם לצופים שלא הבינו 8-1-1-1-1-1-1 או 5-6-2-1-1-1-1-1 יפה. אני רוצה לומר שכל מי שיתרום מעל 200 שח יקבל גם קלטת או תקליט מהפקת מחלקת הבידור של גלי צהל של שירי השירות רום, וכאן שם את אוסקר פיטרסון ברקע שדורי בן זאב מנגן, ואני רוצה להיפרד מצופי הטלוויזיה שהיו איתנו במשך יום וחצי ויותר, 34 שעות עד כה, בכל הרשתות האפשריות, ותודה לטלוויזיה הכללית בירושלים שנתנה לנו דקות יקרות מאוד לשירות רום של גלי צהל. אנחנו נשארים איתכם כאן בגלי צהל. ממני, אני מודה לכם מכל הלב, בשם גלי צהל ובשם כל... אני לא רוצה לשמוע יותר. כל מי שזה. פולי, שייקה, גברי, תודה רבה לכם שבאתם. תודה רבה לך. תודה לגמרי. מני בר, שהיה איתנו 63 שעות. שעשה את מרתון הרדיו הארוך ביותר. המפקד, אני יכול לא לשמור הלילה. אתה לא תקבל שחרור ממילואים. אני רוצה העברה למשמר הגבול, אני לא יכול יותר ביחידה הזו. תודה רבה. תודה רבה. עכשיו, מה שאני מבקש, שתמשיכו לקרוא את ה... כן, בבקשה. אז בבקשה. עבודה, עבודה. לפעם יש שלושה קולות. בבקשה, יש לכם תרומות? נחמן, המפקד. המפקד, תן דוגמה. אחריי, תאמר אחריי ותתחיל לקרוא. יצחק יחמיר, חוב ששת הימים בחולון 80. לאחר סיבה למסיבה נשדר את סרט הקולנוע תחנת זברה אינה עונה. הסרט נעשה על פי ספרו המפורסם של אליסטר מקלין, ועלילתו מתרחשת בזמן המלחמה הקרה. צוללת אמריקנית מוזעקת לקוטב הצפוני כדי לבדוק מה קרה לבסיס אמריקני שהיה שם, ומוצאת עצמה במרדף אחרי מידע סודי. מידע שרוצים אותו גם הרוסים והאנגלים. רוק הדסון וארנסט בורגנין משחקים בתפקידים הראשיים. ולאחר הסרט... פרק בסדרת המתח הבריטית בריחה. בששת הפרקים הבאים בסדרה, המפקח סם האבי חוקר את פרשת הרצחה של נערה, ואין הוא מצליח לממש את כוונותיו לעזוב את המשטרה. אנחנו עדיין כאן, אנחנו בשבוע השני של המבצע, ומוסרים לי שכרגע אנחנו עומדים על 4,753,820 קילוגרם זבל, נכון לשעה זו. יפה מאוד. ואיתי השדרנית רבקה מיכאלי שעוזרת איתנו זרם התרומות. כן, הרבה תרומות. האזרח יפתח שקית, תורם את המדרכה של יד ביתו, והוא מוסיף חי קליפות בשם אשתו. יפה מאוד. יש לנו, הילד אורוני. תורם את החיתולים החד פעמיים שלו. יפה מאוד. מעבר לים, שם זורם הביוב. תרומה מרגשת מאוד מהמסעדה תל אביב שלנו בניו יורק, הם תורמים אונייה מלאה זבל עם נשורת. יפה מאוד. כן, תזכירים את הטלפון שלנו. הטלפון שלנו. עד 03
438-438. התקשרו אלינו, ואיתנו גם חבר מועצת העיר, בכבודו ובעצמו, מר שמואל וילוז'ני. שלום לכם, שלום לכם. 80 שנה לתל אביב, אני שמח להיות איתכם כאן מעל גלי הצחנה במבצע ההתרמה היוצא מן הכלל הזה. ואני רוצה לומר שגרמנו למהפך, שמנו את תל אביב על הפח! יש! ואני רוצה לומר לתושבי תל אביב שכל תרומה חשובה לנו, כל שקית קטנה כגדולה חשובה לנו. הזבל הזה הוא שלנו, שלנו, שום שר לא ייקח אותו מאיתנו, כי זה זבל שלנו. תודה רבה, הנה פה זבל שלנו. ובכן, תל אביב, תל אביב, עיר זבל, בלי הפסקה! כמה תנריכה אנחנו נגיע? עדיס טובה, אבל יש תרומות, תרומות, תרומות. הנה, מצלצלים אלינו, זבולון ואיכסה דומן ברחוב משמר הזבל 17 בתל אביב. הם תורמים ערימה אישית קטנה של 20 קילוגרם אשפה נטו. יפה מאוד. תשאלי אותם אם הם יכולים לעגל את התרומה. לכלכת. לא, לא, רגע אחד, רגע אחד, אני חייב להתערב, אני רוצה לומר, אני רוצה לומר שעיריית תל אביב, תעגל, תעגל כל תרומה אישית של כל אזרח לחצי טון זבל! מה, וילוז'ני, כל הכבוד, מה תרומתך האישית? תרומתי האישית, רגע, סליחה, רגע אחד, תרומות זרמות. זה למתרומות אינו פוסק. אני תורם תרומה אישית צנועה בעילום שם, אני לא רוצה להפציץ. כמה, כמה? כמה, אני תורם גוש. או! הופה! גוש דן! יפה מאוד, יפה מאוד. כמה... גוש דן, לכמה אתה רוצה להגיע? רגע אחד, מצאתי פה אכבר, אלו, כן. לכמה אתה רוצה להגיע? The sky is the limit! יפה מאוד! זה בנושא תל אביב! אני רק רוצה להזכיר לכם, אתם שם בבית, תודה רבה, שהשנה שירות רום נועד לשיפור תנאי התברואה של עכברי העיר ולקידום הקרן לניקיון העיר הלוהי, קרן ניקי! יאי! תל אביב, ים כחול, שקיר בכל, תל אביב, תל אביב, הכחול, שלום. האספנים, דרמה תל אביבית, הוצגה על ידי מני פאר, שמואל וילוז'ני והחברים. ואנחנו לתיאטרון. אנחנו לתיאטרון, לתיאטרון הלאומי הבימה, שם קברט. קברט, המקום קיטקאט קלאב, ברלין, עיר התענוגות. הזמן, שנות ה-30, בין שתי מלחמות העולם. מצד אחד, הצגה קלת דעת, מטורפת, ומנגד הרס חיים וערכים והאיום הנאצי ברקע. התרגום העברי, אהוד מנור. קברט, משה בקר, ברוכים הבאים. Glücklich zu sehen, je suis enchanté. Ja, fische weiter, bleibe chef trotzdem. Willkommen, mische bau, welcome to cabaret, oh cabaret, la cabaret. Meine Damen und Herren, Ladies and Gentlemen, Mirotai, Mirabotai, guten Abend! Good evening. Wie geht's? Ma schlonkrem. Comment ça va? Ich bin euer conférencier. Je suis votre compère. Adi amareur shelachem. Amarti welcome and mishaba. Welcome to cabaret. Oh cabaret, la cabaret. Ashirot atzarot shelachem bachotz. החיים האכזבים, אל תחשבו עליהם. כאן החיים הם יפים, כאן הבחורות יפות, כאן אפילו התזמורת יפה.
קברט. כל אחת ואחת בתולה. מה? אתם לא מאמינים למילה שלי? בסדר, לא צריך. קדימה, תבדקו בעצמכם. בחוץ עכשיו חורף, אבל כאן כל כך חם, עד שכל לילה צריך להילחם במנות כדי שלא תתפושטנה לגמרי. אז אל תלכו, מי יודע, אולי הלילה נפסיד במלחמה. אמרנו ללקום את מי שבא, Welcome to cabaret, oh cabaret, that cabaret. ועכשיו לשירותכם. פרידה, מערכת החימום הכי יעילה בברלין. גרטה, הגרמניה היחידה מקזבלנקה. טיטינה, הניצולה היחידה מהטיטניק בזכות המצופים. טטיאנה, ביתו של החייל האלמוני. שושט, פעם קראו לה שרזה. ואיגה, הרגש הצפוני ביותר והיחידי שעדיין פעיל. הלילה שם נמשך חצי שנה, אבל עם אינגה הוא עובר פה חצי שעה. Enchanté, madame, yopi shabbat kvar, bleibe schick zat stay, amarno. משה בקר הוא המנחה הקונפרנסיה. אנחנו עורכים בקברט, קברט שהתחיל כספר, כמחזה, סרט מוזיקלי, מחזמר, ועכשיו מחזמר בביומו של אחד מגדולי הבמאים בעולם, ז'רום סברי מצרפת. אלדד שרים מעלינו עם תזמורת נשים נהדרת. 32 שחקנים, שחקניות, זמרים, זמרות, רקדנים ורקדניות, ממלאים את הקברט. פתחנו בשיר הפתיחה המפורסם ואנחנו כבר במערכה השנייה. עם סלי בולס, השחקנית האנגליה שהתגלגלה לברלין. זוהי מסעת נפש של הרבה שחקניות וזמרות. זכתה ובצדק, מיקי קם. קראו לה אל
שעשי נכון, היא לא הייתה תלית של תחלת למען האמת דפקו כל יום בדלת ביום בו מתה לי שכינה הסבירה זה מגלולות מוויסקי ומבירה כשבארון היא כמו מלכה הונחה לא נראתה גבייה יותר שמחה על אלסי עוד חושבת עד היום ונזכרת איך פנתה אליי פתאום למה לשבת בבית לבד אחת סוצרה קורת קברט, מיקי קם. קברט, חבימה, תודה רבה. כן, רסיסים, סרט ישראלי חדש על הלם קרב, נושא חשאי בדרך כלל כשמדובר על פגועי מלחמה. בין השחקנים המצוינים של הסרט, הזמר המלחין אלון עולה ארצ'י. אלון, כיוון שזהו פרק ראשון שלך במשחק, אני מציעה לראות רסיס מרסיסים. בבקשה. מה אנחנו? אנחנו גברים? או שאנחנו אומרים? מה אתה מזיין את המוח עם השואה, תגיד? כל זמן נובח, נובח, שפנים, ברווזים, הומואים, גברים, מה הקטע שלך בכלל? אפשר לחשוב שאתה הגבר. אתה נובח ביום, ובלילה אתה בוכה. כי הכרית שלך רטובה בבוקר. ממה? תעשה גרפס ותשתחרר, רק תעזוב אותנו. רובי, אני מזהיר אותך. מה אתה מזהיר? אתה מזהיר אותי? אתה קצין אפסנאות. אני יודע את הקטע שלך, וכולם יודעים את הקטע שלך עם המכונית תופת שנכנסה לך לבסיס, ואתה, נפוליאון, פרחת להרים והסתכלת עכשיו פיקודים שלך נשרפים למטה. זה לא נכון. אז מה כן נכון? תראה, כאן כל אחד נאבק בפנים עם החרא שלו, ואתה משחק אותה אמפרי בוגר. דבר! דבר! זה עוד משונה לך? לראות את עצמך? כן, זה משונה, זה אני, אבל זה מישהו אחר. מי זה באמת רובי בסרט? רובי בסרט זה בחור שהיה שבוי 8 חודשים בסוריה, והוא הוחזק בצינוק, ועכשיו הוא חזר לארץ והוא בהלם קרב, והוא נמצא... מדוע הוא מאופר? כי הוא בורח לדמיון. ככה הוא מנסה לפתור את הבעיה שלו, לברוח מהבעיה באמצעות שימוש בדמיון. כמה זמן אתה שחקן סרטים, אלון עולה ארצ'י? שבוע. זאת אומרת, לא, באמת פעם הראשונה שאני משחק בכלל. ואיך הגיעו אליך?
אני שלחתי חבר'ה שאמרו להם שאם לא לוקחים אותי אז יהיה קשה. לא, הם פשוט, הם חיפשו מישהו שהוא לא בתחום המסתמל, לא שחקן. הם רצו לא שחקן, רצו מוזיקאי. דפקת אותם. בפירוש. כן. אתה שחקן. אם מישהו עושה את זה, זאת אומרת, אם מישהו משחק בסרט, אולי הוא שחקן גם. האם נפגשת עם אנשים שעברו ניסיון של הלם קרב? לא נפגשתי. אבל היו הכנות אחרות, זאת אומרת, היה חומר שקראנו, עובדתי. היו הרצאות של פסיכולוגים צבאיים על הנושא. ראינו שני סרטים דוקומנטריים, אחד אמריקאי, אחד ישראלי. זאת אומרת... הציעו לך להיפגש? הציעו לי להיפגש וברחתי מזה כי... לא יודע, פשוט היה לי יותר מדי לבוא לבן אדם. שעבר כל כך הרבה סבל, ולהגיד לו, תשמע, תראה, אני פה, אתה זוכר אותי, אני מקוורת, אני עושה סרט עליך, אני צריך להיות אתה, אז איך זה היה להיות שבוי? נראה לי חנטרישי קצת. אלון, בעצם, אם לא החזרה של קוורת, לא היית חוזר לארץ, זה יכול להיות? כשהתאחדתם שוב. מה שהכתיב את החזרה שלי לארץ זה העניין של מה שאני עושה בחיים למחייתי. ופה פשוט, אני כותב טקסטים גם, אני כותב מילים לשירים שלי בעברית. ובאמריקה אין הרבה קהל לשירים בעברית. כמה זמן היית באמריקה? 8 שנים. אתה יליד בת ים? כן, בת ים. נולדת שם? לא, סליחה, זה נכון. נולדתי בפולניה. שזה... למה זה מצחיק אנשים שמישהו אומר נולדתי בפולניה? פולניה זה כמו חולון, ובת ים זה בת ים. זאת אומרת, פולניה זה סניף של בת ים. בן כמה היית כשעלית? הייתי בגיל 6. והיה קשה, וזה כמו עולים חדשים, כולם קשה להם. אחר כך היה יותר קל. מתי היה יותר קל? בגיל 32 התחיל להיות בסדר. כן? מגיל 32 אתה מדבר עברית? כן. לא, זאת אומרת, לפני, אבל הבנתי... זאת אומרת, קודם כל, בעניין הזה של ללמוד שפה, אם אתה יודע את כל המילים, זה בכלל לא מספיק. אתה צריך שיהיה לך רש. היה לי רש. וכשאתה אומר... לא, היו לך חורים? מה? כשאתה אומר, את באה היום בערב, אז היא אומרת לא, פשוט, כי זה משמע פולני, אבל אם לא, את באה היום בערב, זה. אז הבנתי את זה בגיל 16 בערך, ועבדתי על הרש, עם אבנים בפה, למדתי, היה יווני כזה שעשה את זה. כן, לפניך, אריסן. אלון, מה אתה עושה כשאתה לא מקליט תקליט? אני בעיקר עוסק בכתיבת מוזיקה, כתבתי מוזיקה לסרט של מיכל בת אדם. כן, היו פה השחקנים שלו. כן. אלף נשותיו של נפתלי סימן טוב. כן, כתבתי מוזיקה להצגה בתיאטרון החאן. אני כותב פרסומות לרדיו, לטלוויזיה. איזה למשל? למשל, תל אביב, עיר בלי הפסקה. זה אתה כתבת? כן. תראה, אני נורא ביקשתי שאתה בתוכנית הזאת גם תשיר שיר. אמנם אתה על תקן של שחקן ושחקן מפתיע ומצוין. אתה רוצה להמשיך להשתתף בסרטים, דרך אגב? מאוד, כן. 6-1-0-3, זוכר. כן, אני רוצה מאוד. אז למה לא כל כך נענית ברצון לשיר? בגלל שרציתי, זאת אומרת, היה לי מעניין לבוא לכאן ולהתראיין על הסרט ולא להיות... זה שהעולה ארצ'ק הזה שיעשה כמה תרגילים לפני המצלמה וישיר איזה שיר וחיוכים וזה. אבל בכל זאת כוון... רציתי פשוט לבוא רק לזה. אבל בכל זאת מצאתי שיר אחד על בת ים. אז זה אתה צריך להסביר. זה שיר בשם בת ים שכתב אלדד זיו את המילים. וזה... אלדד מאיפה? אלדד זיו בת ימי, אני בת ימי. כולנו בת ימים, זאת אומרת... וזה שיר, פשוט שיר שנכתב מתוך אהבה לבת ים, אהבה מעולה בכאב העזיבה.
אז למה, אתה שואל שם מה, דוקטור? דוקטור, דוקטור, סליחה שאני מאיר אותך, כמה זמן ברציפות מותר לגור בבת ים? אבל אתה קשור בבת ים ואוהב אותה. כן, מאוד. אני עדיין נוסע להורים, קו 26. אתה לבת ים מה שז'אק ברל עשה לבלגיה. אני עדיין חי, זאת אומרת, זה... אז אני שולחת לך לפסנתר, זה מתוך משהו? זה מתוך הצגה שבינתיים ירדה, של תיאטרון החאן, בשם ינטי פרזי. תגיד את זה עוד פעם, תגיד את זה כמה פעמים. ינטי פרזי, מה? ינטי פרזי, ינטי פרזי. אה, כן. ובהצגה שרה את זה עם אורה מאירסון, ששרה את זה מצוין במשך שנה. אז אני פשוט מזכיר את זה. אתה מוזמן לפסנתר. אלונו לארצ'יק. תודה רבה, בהצלחה. שקט לחולון, העיר שלי ושלך. יש מצבה וליד זה הם שמו, ליד זה הם שמו תותח. ילדות עם חול בנעליים, בגרות עם בוץ במיטה. כששרגה ויורם הלכו לקורס טייס, אנחנו נשארנו כיתה. דוקטור, דוקטור, סליחה שאני מאיר אותך. כמה זמן ברציפות מותר לגור בבת ים? הדגים שממול סלע אדם, כשבאנו לים בשבת, אמרו גם אנחנו בת ימים, אמרו והשפילו מבט. זוגות, זוגות של סוברו עושים בכיכר מעגל, וילד אומר לי מנהל בית הספר רוצה אבל לא מסוגל. דוקטור, דוקטור, סליחה שאני מאיר אותך. כמה זמן ציפות מותר לגור בבת ים. בערב עם במבה ובירה פוגשים חברים במבט, ולא לחינם יש קו שנוסע מבת ים עד בית המשפט. העיר שנוגעת לחולון, העיר שלי ושלה. יש מצבה וליד זה הם שמו, ליד זה הם שמו אותך. דוקטור, דוקטור, סליחה שאני מאיר אותך. כמה זמן ברציפות מותר לגור בבת ים? דוקטור, דוקטור, סליחה שאני מאיר אותך. תגיד, כמה זמן ברציפות מותר לגור בבת ים? בבת ים, בבת ים. אלון עולה ארצ'י. שבת שלום, ורדה שילה. שבת שלום. זה בסדר ללחוץ כך יד? זאת בהחלט הלחיצה נכונה. זה יותר מדי זמן? זה קצת יותר מדי זמן, כן. זאת אומרת, יש אנשים ש... ללחוץ ככה בעצם יש כאלה? זה הרבה פחות טוב. בצורה סמרטוטית? הרבה פחות טוב. לחיצת... את כל היד צריך לתת כשלוחצים יד? אני לא. בן אדם שאני לא מכירה, אני כבר יכולה לעשות לו ככה. ממש. ורדה שילה, ורדה שילה יועצת בענייני תדמית נימוסים ותדמית בעסקים. מדויק? בהחלט. אז כן, מן הנימוס.
בעצם אני רוצה לשאול אותך, ורדה, מה קרה לארץ שלנו הנחמדה, לישראלים הישירים, שהם פתאום צריכים ייעוץ לנימוסים? בשביל מה אנחנו צריכים את זה? קרו לנו הרבה דברים בארץ. אחד הדברים שלמדנו לדעת, שהעסק, גם כשהאדם שעומד בו ומיומן בעוד במקצוע שלו, אם אין לו את השפה הנוספת של נימוס עסקי, אז משהו לא שלם בעבודה. נוסעים למקום, רואים פקידה, קצת מסטיק, קצת טלפון. לתופעה נפוצה. נו, מה? כמה שילמת? 7 שקל? אני ב9 שקל. את עומדת ומחכה, זה לא בסדר? אני, אם אני סובלנית ומחכה, ואני קצת דואגת מהקהל הסובלני שלא מגיב, ויש לקוח כזה שהוא לא מאיר לאף אחד, והוא לא מגיב, הוא עומד בסובלנות, וגם אם שני זבנים ישוחחו ביניהם, זאת אומרת, היא לא רק מדברת בטלפון, היא משוחחת עם זבנית אחרת. היא לא הסתכלה עליי כשנכנסתי. אני דואגת שאנשים כאלה יצאו ולא יחזרו יותר. יש ישראלים עוד יותר מתורבתים, אלה של קוקטיילים, למשל. איך ההתנהגות המקובלת? כי אני שמתי לב שבתל אביב עכשיו מתנשקים המון, כשמכירים, מרימים גם רגל למעלה באותה הזדמנות. הרמת הרגל בטח שייכת לתקופה שאנחנו גם הרמנו אצבע בקפה. כן, אה. אבל זה לא שייך לפרוטוקול ההתנהגותי בקוקטיילים. זה של אלון, את יכולה לשתות. זה בסדר? ההתנהגות בקוקטייל זה באמת דבר שמאיים. אני לאחרונה נתתי קורס לאנשים שיוצאים לתפקיד שליחותי בחו"ל. וכשהגענו ללמד את הקטע של המפגש האנושי, המפגש האישי, שבו לוחצים את היד, ואדם מספר משהו אודותיו, מה שנקרא small talk, וגברת אחת אומרת, אני בכל מקרה, גם אם אני אצטרף אל בעלי, ואני אמורה להצטרף אליו בחודש הקרוב, אני לא אלגש לקוקטיילים, אני לא אצטרף אליו. ואז גברת אחת אומרת, החלק החווייתי שלי הוא לנסוע ולהצטרף לקוקטיילים. ואז הקבוצה שאלה, מדוע לא תצטרפי? אז היא אומרת, אני מרגישה מאוד נבוכה. אני מרגישה שהאיש שלידי פוגש אנשים ומדבר איתו בעסקים, והוא לעתים גם שוכח שאני על ידו. ולאחר מכן, מה אני אומרת? אז שלחתי יד, הצגתי את עצמי, מה אני אומרת אחרי זה? זאת אומרת, כשאנחנו לא יודעים כיצד להתנהג, ואנחנו לא יודעים מה לומר, אנחנו מרגישים לא בטוחים. אני פגשתי אישה בסופר, והיא הסתכלה בי קרוב-קרוב, ואמרה, וואה, בטלוויזיה יש כנראה מאפרת נהדרת. מה הייתי צריכה לומר לה? זה חוסר טקט משווע. היית צריכה לומר לה, בהחלט יש לי מאפרת נהדרת. נו כן, זה מה שאני יודעת. גם צלן. אנחנו צריכים להימנע. אנחנו לא יכולים לחנך את פני כל האומה. זאת אומרת, שאדם נפגש בתפקיד ציבורי, או כזבן בחנות, או כפקיד בבנק, אנחנו לא יכולים לחנך את האנשים שבאים אולי. אמרו לי, חברים טובים שלך, שאת יורדת למכולת בתלבושת שאני מופיעה בסיבה למסיבה. טוב. זה נכון? כך צריך להראות מהבוקר? האמת... אולי בלי הדובדבנים. האמת היא רפאה. הם צחקו ממני כולם על האבטיח ועל הדובדבנים. בעיניי זה נהדר. שילוב הצבעים הוא מעניין. אני בדיאטה פשוט. כן. אני חושבת שאני גם לפני שעסקתי בתחום שאני עוסקת בו היום, אני חושבת שדאגתי תמיד לטיפוח החיצוני שלי. אבל האמת היא שהתפקיד היום מאוד מחייב. זאת אומרת, אני בהחלט מודעת לכך שגם כשאני נכנסת למכולת, וגם כשאני פוגשת אנשים, וגם כשאני יושבת במסעדה ואוכלת, אז יכול להיות שמישהו צופה בצד, ואולי בודק, אולי מחכה, אולי מסתכל כדי ללמוד, אבל זה בהחלט מאוד מחייב. ורדה שילה, תודה רבה. כן, שם ההצגה, שם המשחק, פתאום יחד. אבל זה די משונה שאומרים פתאום יחד על שני שחקנים מהוללים ומוכרים, הם עשו הרבה מאוד דברים יחד. אם ככה פתאום הוא מי שכתב את ההצגה, מי שביים אותה, יוסי בנאי. ויחד, מוני מושונוב ושלמה בר אבא.
כל מה שבגעת על אוגניים, על צ'קו שניים שבזכותם אני קיים שבזכותם אני קיים גגה גגה בוקר טוב, כאן פסיכולוג קליק מדבר. קליניקה! בוקר טוב, כבר הגעת לקליניקה? לא, לא שומע, מה שלומך הבוקר? קליניקה! את קייבת לי... חבר, לא להגזים, אני מבקש. קליניקה! את קייבת לשמוע בדיקה שסיפקתי לעצמי רק הרגע. ממש רק הרגע. אחד בא לפסיכולוג. אומר לו, דוקטור, אני לא יכול, כל הזמן יונים מחג בנות עליי. אומר לו, פסיכולוג, בסדר, בסדר, אבל למה אתה מעיף את זה עליי? כן, ניליקה, מחכה פציינט בחדר המתנה? טוב, תכניסי אותו. ניליקה, רגע, רגע. אחרי עבודה את נכנסת עם המתקום, נשחק בגופה ואחות, כמו אתמול, כן. את הקרם אני הבאתי. כן, להתגעת, מותק. שלום אדון, דוקטור פסיכולוג קליק. 240 שקל, בבקשה. לא, אני שלח אותי אצלך, זה מיקו, מיקו אלפסי. 240 שקל. מיקו אלפסי, הוא יש לו מסעית בשוק הסיטונאי, סיפר לי עליך מילים ונפלאות. נו, אז זה בטח 240 שקל. 240 שקל? למה כל כך הרבה כסף? זה רק הקרם עולה לי 60. אה, כן. ראית 200? כן. ראית 60. תודה רבה, מותק. תודה רבה. איך קוראים לך? אלברט, אלברט אזולאי. אלברט. אתה קיים לשמוע בדיקה שסיפקתי לעצמי רק הרגע. טוב. ממש רגע גגע. הולך. אחד בא לפסיכולוג. כן. אומר לו, דוקטור, אני לא יכול יותר. כל הזמן יונים מחג בנות עליי. כן. אומר לו, פסיכולוג, בסדר, בסדר. אבל... למה אתה מעיף את זה עליי? במה אני יכול לעזור לך? תראה, אדוני הפסיכולוג דוקטור קליק, אני מאז מלחמת הבחירות האחרונה, כל לילה חולם אותו חלום. כל לילה אותו חלום. אני משתגע מהחלום המוזר הזה. מה לא עשיתי כדי להיפטר מהחלום הזה? מה לא עשיתי? איפה לא הייתי? הייתי אצל זה בקריית מלאכי שקורא בציפורניים. גנב גדול. כן. הייתי את זה באתלית, אצלו שעושה ביד. הוא? כן. אשתו, אני מבין, אשתו כבר לא עובדת. מה? לא, אני פשוט מכיר אותו דרך הזה. לא חשוב. מה? אצל מי עוד היית? זה חשוב. הייתי אצל רופא מחטים. תקע לי מחט באף. כן. הפסקתי לעשן, אבל החלום נשאר. מה אני עושה כדי להיפטר מהחלום הזה, אם אתה יכול לעזור לי? דבר ראשון, תרגע, תרגע. אני רגוע, רגוע. שף, תהיה משוחרר, תהיה משוחרר. משוחרר, הנה, השתחררתי. ממש, תן לעצמך, אתה יודע להתנקות מכל השיט. מה? תראה, מה שקורה אצלך? זה סימפטום ידוע בפסיכוסוגסטיה סקסולוגית. זה חלום דומיננטי, אגרסיבי מאוד. זה לא נותן לאף חלום אחר דריסת רגל בתת מודע פסיכוסנילי שלך. אנחנו בפסיכולוגיה... אתה יודע איך אנחנו קוראים לזה בפסיכולוגיה? וואלה, לא יודע איך אתם קוראים לזה בפסיכולוגיה. לטוס פדיקוס פרימה ורה! לא! תדע לך, אלברט, זה דבר מאוד שכיח, אין לך מה, באמת אין לך מה לדאוג. כן. הרבה לטוסים יש לי בלילה כאלה. סליחה. כן? לא הצעתי לך קרם. כן. אתה רוצה אולי, רוצה למרוח קצת? לא, תודה, אני באתי מרוח מהבית. תודה רבה. באמת מודה לך. אלברט, תגגע. עכשיו. עכשיו, כשאני שוכב לי געגוע משוחרר, ספג לי איך מתחיל חלום. החלום שלי מתחיל בזה
שאני יושב באמצע הלילה מול הטלוויזיה ושובר ביצים קשות. פתאום אני שומע דפיקות בדלת. אני פותח את הדלת, ומה אני רואה? וואלה, אני מתבייש להגיד לך מה אני רואה. אלברט, אין לך מה להתבייש, אתה אצל פסיכולוג. אולי תרגיש יותר נוח אם אני אתפשט? וואלה, לא, תודה, לא, ככה אני מרגיש הכי נוח לי. אז תמשיך, חלום, זה ממש זוגם יופי. בסדר. כן. אני פותח את הדלת ואני רואה חמור לבן עם כפייה עומד לי בפתח. אני אומר לו, תרמנו, יא חביבי. אז הוא אומר לי, חזי, משיח לא בא ומשיח גם לא מטלפן. רגע, לא, זה היה מאוד מעניין. הוא אומר לך, חזי, משיח לא בא, משיח... אז מה נראה לך המוזג? מה נראה לך המוזג עד כאן? זהו, שלא קוראים לי חזי. השם שלי זה, כמו שאמרתי לך, אלברט אזולאי. אבל חמור לבן קורא לך חזי. כן. תמשיך, חזי, זה ממש זוגם מותק. טוב. מה קורה עכשיו? עכשיו אני נבהל בחלום, אני לא יודע מה לעשות. כן. אז אני רץ ישר במדרגות למטה. כן. אני רץ, ואני רואה למטה במדרגות את ראש הממשלה יושב על צמיג בוער, ואומר לי, חזי, לך תביא לי ג'ק. מה קורה עכשיו? זה מה שמעניין עכשיו אותי. עכשיו אני נותן לראש הממשלה את הג'ק. כן. ואז כל הג'ק נהיה למדבר. וכל הארץ נהיית ים, וראש הממשלה הולך על המים וצועק, אל תעשו גלים! אל תעשו גלים! ואחריו כל המדינה, השרים והתתי שרים והשרים בלי תיק, והתדירן והקור, והצחירים, המצמאים, המורים, המורות, הרב גורן רוכב על החמור הלבן, תוקע בג'ק, אוכל את הברווס ג'ינג'י וצועק משיח לא בא, משיח לא מטלפן ואז פתאום נפתחים שמיים! וואי, נפתחים השמיים! ובמקום שאיפה שצריך לשבת אלוהים יושב הגדול מהטלוויזיה עם הזקן מכל בוטק הוא מחזיק ביד שלו הוא מחזיק ביד את זה, את הרייכר הזה נותן לו לאכול חומוס מבקבוק ואז הוא עושה לנו מהו הלקח? לא להתפתות לעסקאות בשטח אחרת תוקלו אותה חזק ותוקלו אותה בגדול תראה, אני עכשיו סיפרתי לך את כל הסיפור ואתה ידעת אותו. איך ידעת את כל הקטע הזה? רק אתה חולם את החלום הזה? כולנו חולמים את זה כל לילה. אין לילה שחמור לבן לא דופק לי בדלת. החוצה, אני מבקש! ואז יוגדי מלמעלה. מלאכים משמיים. עם קסדות. ו... ומצנחים. שמים לנו כנפיים. ו... ואז אנחנו מתחילים לעור. כל עם ישראל, אחים, מסתכלים למטה. ולא רואים את הארץ. ואז פתאום מגיע זובין מטה על ענן הודי. עושה לנו 1, 2, 3, וכולם מתחילים לשיר. אח יא רב יא רב, אח יאוול יאוול, איפה, ארץ ישראל. אח יא רב יא רב, אח יאוול יאוול, איפה, ארץ ישראל. יחד כולם, אח יא רב יא רב. ירד ירד ואני מזמינה הנה לספה הזאת בואו תחליפו בגדים לפי טעמכם מוני ובר אבא בבקשה בכבוד שלום שבת שלום מה שלומכם? 100% זה הולך להיות ארוך פה כל הרעיון הזה? מדוע אתה שואל? כי לא אנחנו מרואיינים איומים זאת אומרת מתראיינים רע מאוד זאת אומרת הסוס זה דבר מרכזי בחייך, לא? והאמת שהייתי פעם אצל מגדת עתידות, פרפסיכולוגית שקורית בקלפים, והיא אמרה לי שבגלגול הקודם הייתי סוס. לא, באמת, לא, היא אמרה לי סוס של קוזק שהשתתף בפוגרום.
ידעתי שאנחנו נגיע... סוס יהודי. סוס יהודי, עם בעיה. כן, משהו רע מאוד שם היה. אבל נשארו לך הפרסות. לא, אני... זה... האמת שרציתי להיות מאלף סוסים, תמיד. אבל אבא שלי לא הסכים. מה זאת אומרת? למה? מה אבא שלך חזה לך? אבא שלי, קודם כל, הוא בא מבית מאוד דתי. אבא שלו היה הרב של לודג', אז הוא ברח מהבית בגיל צעיר, הצטרף לתיאטרון חובבים. עלה לארץ, התחיל לייבש ביצות, וכל פעם שהוא התחיל לטבוע, הוא היה שר. לא, זה אמיתי. וקראו לו יצחק, איציק, ומפה גם כאילו יצק, אחר כך בסוף מעגלים נסגרים וזה. אז הוא לא השאיר לנו ברירה, גם כשהיינו ילדים, היינו, זאת אומרת, אני זוכר שהופעתי בגיל 5, היינו כאילו, אני הייתי מופיע, היינו רביעייה כזו. אני הייתי מופיע באקורדיון. מי היו ברביעייה? מי היו ברביעייה? אני הייתי מופיע באקורדיון, הייתי מנגן ועושה חיקויים של חיות, תרנגולת, סוס וככה, קיפוד. ואחותי הייתה רוקדת בלט, הייתה מרימה את הרגליים וזה. והשנייה... מה אחותך עושה היום? אחותי דוקטור ללשון. מרימה רגליים. אסתי ברוכה. זה הולך יחד. מרימה רגליים ולא תהיה דוקטור ללשון? כן. והקטנה הייתה עושה קולות. ואבי היה מנצח. מה הקטנה עושה עכשיו? הקטנה עכשיו מחפשת עצמה. בארץ? בארץ, כן. אז אבי היה מנצח, זה היה מין רביעייה קאמרית כזו. איפה הופעתם? בשכונה. אבי אמר שצריך להשתפשף. כמה הופעות בחודש? היינו מופיעים כל יום, היינו עוברים משכן לשכן. לא, וזה ממש הפך להטרדה, כי השכנים כבר לא היה להם כוח לעניין, ופשוט כבר זה היה סיוט של השכונה. להמשיך, תגידי. זאת אומרת, אתה היית מוכרח להיות, הוא חייב היה להיות שחקן עם התחלה כזו. גם אחרי זה, זה גם המשיך, היינו נוסעים לבית... אני גרתי בנתניה, ולמדנו בתל אביב. אז אביה לוקח אותי כל בוקר עם הסוסיתה לתל אביב. סיפור גדול. אז אני, היינו עולים בנתניה, עוד היה בוקר, אני הייתי רדום ככה, מאחורה הייתי יושב באוטו, והוא מקדימה. בווינגט, זה בדרך לתל אביב, הוא היה מעלה טרמפיסט חייל, והשאר היה מתחיל, היה אומר לו, בואי נה, לקחתי פה טרמפיסט מאחורה, עושה לי את המוות, אין לי כוח אליו. ואני, בוקר, אין לי כוח, אבל אין ברירה. ישר הייתי אומר לו, שתוק וסע! הוא אומר לו, אתה רואה? אתה רואה? הוא עושה לי את המוות, אני לא יודע איך להיפטר ממנו. שתוק, בואי נסע! אז היה מגיע לטורי בקאנטרי קלאב, היינו... עומד לו, עצור את האוטו, הייתי יורד, הייתי אומר לו, גש מאחורה, והייתי נוהג באוטו, והחייל היה נכנס לשוק. פעם אחת קיבלתי מכות רצח, אני לא אשכח את זה, חייל אחד מגולני נתן לי מכות רצח ולא חזר. כמה שנים נסעת כך לבית הספר? 4 שנים. בוקר, בוקר. בוקר, בוקר, והוא לא ויתר אף בוקר, אבא שלי. אז לא הייתה לי ברירה. אתה גם בגיל צעיר תוכנת להיות שחקן, מוני? לא תוכנתי, רציתי מאוד. אני זוכר את עצמי מגיל מאוד צעיר, רוצה להיות שחקן. אני זוכר פורים שהתחפשתי באותו יום לחמש, שש תחפושות. אני רוצה לחזור עכשיו לפתאום ביחד. מדוע בעצם עובדים על תוכנית בידור 8 חודשים, כמו שקראתי? בגלל שהוא מאחר כל הזמן. זה היה מאמיתי? כן, כל יום הוא מגיע בשעה וחצי איחור, תספי את זה יחד, זה איזה חודשיים בערך. לא, יש לי סידורים חשובים, זה לא סתם. מה זאת אומרת? סידורים חשובים, צריך לתקן את הטוסטוס, להכיל את הפוני. יש לך פוני בבית? בבית. משהו מוכרח להישאר. לריב עם מי שצריך לריב, כי אני, זה קשה נורא להתחיל את הבוקר בלי לריב עם מישהו. זה פשוט דברים שאי אפשר לוותר עליהם. האמת היא שזה די קשה, באמת. העבודה הזאת עם הסוג הזה של יצירת יש מאין, היא באמת, יש המון שלבים בעבודה. היה לכם נס גדול עם מי שעבדתם. נכון, נכון, עם יוסי בנאי, שהוא גם, זאת אומרת, פחות או יותר, יש לו אותה זיקה לתיאטרון ולבידור. ואיפשהו, אחד הדברים שעבדנו להם בערב, שזה ערב של סיטואציות מסוימות, של אווירה וניחוח של תיאטרון. כל הקטעים בתוכנית הם חדשים, המערכונים? כל הקטעים בתוכנית חדשים לחלוטין. שירים? שירים אין בתוכנית הזאת, נעשה את זה פעם אחרת. זה מערכון רודף מערכון. אני מבינה שהקדשתם חלק גדול לטלוויזיה. יש לנו קטע בתוכנית שהוא פרודיה בטלוויזיה, שגם היה ברור לנו שיהיה, ואנחנו... נעשה את זה מההתחלה, ידענו שנעשה מין פרודיה כזאתי. הפרודיה, יש בה כל מיני תוכניות מצחיקות בטלוויזיה. אחת הפרודיות היא על... איך קוראו לתוכנית הזאת? מבט. מבט שני. שני. תודה, כן. זה הולך... ערב טוב. איפה המצלמה? לא למצלמה, מולו.
תוכנית מבט שני הערב. לטפל בנגע שהולך ומתפשט לאחרונה, אשר ממדיו הולכים ומדהימים מיום ליום. המדובר הוא בבעיית הבעלים עמוקים. הסטטיסטיקה יודעת לספר שעל כל 10 נשים שהפסיקו לעשן, יש לפחות 3 גברים מוכים. הערב נארח באולפן גבר מוכה, אשר ביקש להישאר בעילום שם, על כן עיוותנו את פניו, טשטשנו את דמותו וריסקנו את עצמותיו. בשבוע הבא נדבר איתכם על הקשר שבין ה-CIA לקג"ב, לאק"ג, לאפ"צ, לפ"ד. בפרודיה הזאת יש גם את אריק ובנץ ברחוב סומסום, אנחנו נפגוש, פוגשים אותם שם. אריק. מה בנץ? מה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אריק, מה אתה עושה? סופר כסף, בנץ. שקלים. דולרים. מה עם שאול? יש גם שאול אחד. שאול, שאול גם מופיע. שאול, מתי שבאנו, שסבלנו, שמעברנו. תראה, הוא מלווה אותי, האמת, כבר 10 שנים. זה איש אמיתי. הוא גר במורשה, קוראים לו שאול בקר. הוא באמת אמר לי, לא מזמן פגשתי אותו, למה אתה לא מזכיר אותנו פעם בטלוויזיה? שיש לך חבר, קוראים אותו שאול בקר, שעזר לך. באחת ההופעות הוא הגיע, הזמנתי אותו להופעה, ואני עושה כאילו מונולוג. הקלטתי אותו, עבדתי ביחד איתו, ואחר כך הוצאתי מזה דברים, ואני עושה מונולוג. מתי שבאנו, בשנת 50, שסבנו. אז אני עולה על הבמה, זו הצגה למבקרים, ואני אומר, מתי שבאנו, בשנת 50, הוא קם בשורה שנייה. מסתובב לקהל ואומר, זה אני, אמרתי לו. ואחר כך כשאמרתי לו, בשנת 54, מתי שגייסתי, השתחררתי, הוא אמר, 57! מה קרה לך? מה, השתגעת? מה קרה לך? בבקשה, שלום לשאול שלום. מוני אובר אבא, בבקשה. תודה רבה. למהר. שאול והמאיר. איתמר מושר, איפה תעודת משלוח של הקולקציה מאיטליה? של פטוצ'יני. כן, אלפרדו פטוצ'יני. אז תגיד לי שזה אצלך, איתמר, אני לא צריך לנחש כל הזמן. סליחה, אדון דזירה. לא, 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 עכשיו, אדוני, לא עכשיו, תבוא ביום שישי, לא עכשיו, עלה. עלי, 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 הביתה, אדוני, ביי ביי, ביום שישי. איתמר מושר, איתמר. נו, לא איתמר, את המילים דמי סזון טסים למעלה. מדיומים באמצע, שמאלים למטה, כדי שנוכל למצוא את הלארג'ים אחר כך. סליחה, אדון דזירם, אדוני, לא עכשיו. אדוני, אני אמרתי לך יפה. תבוא ביום שישי. יאללה, עלה, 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 עלה. אדון, הביתה, הביתה, בבקשה, רק ביום שישי. איתמר, סוזט מדלתא התקשרה. אבל למה? כי נשארנו בלי תחתונים. אדוני, אתה עושה צחוק ממני? לא, אני לא באתי בשביל תחתונים. אדוני, אני יודע בשביל מה, אני יודע בדיוק בשביל מה באת. נדבה אני נותן רק ביום שישי, מצטער. ברמנן חס בשביל... מה קרה לך, מה? מה? איך אתה מדבר דברים, מילים לא יפות, שאתה אומר לנו, אתה יודע מה עבר עלינו, שסבלנו, אתה אומר לי נדבה, אני חס ושלום, אני בא ממושב חלמיש, פרוטור ירושלים. אתה לא באת, בשביל מה באת שבאת? הנשיא ורעייתו, שמעיל. צריך מעיל. אתה רוצה מעיל? מעיל בשביל ללבוש, כן. אלא מה, בשביל לאכול? תודה רבה, עכשיו אכלנו באוטובוס סנדוויץ' עם קלמנטינה. מה? עם זיתים שחורים שאשתי דופקת לבד. אדוני, אדוני, אל תעשה את הרעש הזה, זה שובר את הפרקט. איזה מעיל אתה רוצה? שיהיה בגודל שלי אני רוצה. שיהיה חזק, שלא יקרה, אפילו שקוראים אותו, שלא יקרה. הנה כזה כמו המייל הזה. בוא, בוא נראה אותך, בוא, תעמוד פה שתי צעדים. אתה יודע מי לבש את המייל הזה קודם שלבשתי אותו? איתמר. לא איתמר, איסחר. מה? זה אבא של הסבא שלי. קוראים אותו איסחר. כן, כן. הוא בחיר בדז'אן, בן 13 היה. כן. עם המייל הזה גם כן הוא התחתן. אני מיד מביא לך משהו מאוד מתאים, תלך בינתיים, תוריד את המייל, בסדר? איתמר מונשר, איתמר! אני אומר, זה של הסבא שלי, של איסחר, היה איש חזק. אני אומר, אם לא הסולם שהוא נפל ממנו, שעלה לראות אם יורד גשם, היה חי עד היום. לא, היה איש חזק, אני זוכר... אתה רוצה אותו ארוך?
את מה אני רוצה ארוך? את המיל, את המיל, אתה מבין? יש מיל ארוך, יש מיל קצר, יש מיל שלושת רבעי, רק תחליט. טוב. מה החלטת? שלם, שלם. לא, אני רוצה מעיל מההתחלה שלו עד הסוף שלו. הבנתי. זה גם הנשיא ורעייתו. הבנתי אותך, אדוני, הבנתי אותך. משהו כמו בלזר היה מתאים לך? באמת, תודה רבה. אמרתי לך, עכשיו אכלנו סמץ' עם קלמנטינה. לא, עם זיתים שחורים שאשתי דופקת לבד. אדוני, אל תעשה בבקשה את הרעש הזה כאן, בסדר? בסדר, אני לא... משהו קיצי היה מתאים לך? מה זה, קיצי? קיצי, משהו קיצי. קיצי, קוסי, זה לא חשוב. למה? שיהיה אחד... לקיץ, אתה רוצה? אה, לקיץ, כן, למה לא? אם רק יהיה טוב נגד גשם ונגד רוח, כן. אני לא אכפת, אני אומר כולם... איתמר מאושר, לא, אני אומר שהם מכירים אותי, אני באתי עם מושב חלמיש, פרודור ירושלים. אני מכירים אותי, קוראים אותי שאול. או, נעים מאוד. שקלי. מה זה היה צריך להיות? מה? מה היה צריך להיות? מה? השקלי. שקלי, שקלי. מה? לא, כולם אצלנו ככה, זה סחר שקלי, ברכה שקלי, שאול שקלי. שאול שקלי! או, התבלבלתי, כי לרגע חשבתי ששמעתי שקלי. לא, שקלי, אמרתי. שקלי לך. לא תעמוד מול הראי, תסתכל בראי. נידה, נידה. אתה לא מרגיש שהמעיל הזה ממש נולד בשבילך? זה נולד, נולד, אני לא אומר, אבל זה נולד בלי שרבולים. וזה מה שעושה אותו למה שזה עושה אותו. זה מה שעושה אותו לבלי שרבולים. השרבולים איפה? אין. מתי יגיעו? לא יגיעו, כי זה שהוא ייצב את המעיל הזה, רצה שהוא יהיה בלי שרבולים. אבל אני לא יכול, זה הנשיא ורעייתו. זה מאוד מתאים לך, זה עושה לך טליה יפה מאוד, תסתכל בראי. אני שאול שקלי, בנם של ברכה וברוך שקלי. או מונג'ה. מדליק משואה זו. אדוני, אדוני, אדוני. ששבלנו בשנת 50. אני מבקש להוריד את המעיל ולצאת מיד מהחנות. למה? תוריד את המעיל ותצא מיד מהחנות, אדון. שקלי. ואל תדבר אליי ככה. לא, שקלי. שקלי אתה. צא החוצה מיד. צא החוצה. עלי, עלי, עלי. לא מהמשואה. עלי החוצה. מה עלי? זה מהלפיד. לא, מהלפיד של היום עצמאות. מה, מה? הנשיא ורעייתו בהר הרצל. הנה, קיבלנו פה מכתב מהממשלה. הנה, זה כתוב בעיפרון של מכונת כתיבה. שלחו לנו שסבלנו, אז הם בחרו אותנו. או, מונג'ל! לא להאמין. כן. אתה מדליק את המדורה בהר הרצל. בחרו אותנו. בטלוויזיה! בזבז. לא להאמין, איתמר, בוא תראה מה קורה כאן. נהדר. אתה צריך משהו חגיגי. אני שלא יקרה, אפילו שקוראים... שיתאים לאירוע. אני אמרתי ככה. כן, בטח, אני מיד נותן לך משהו נהדר, משהו שאף אחד לפניך לא לבש. זאת אומרת חדש. משהו נהדר, משהו של המעצב הידוע, ג'ורג'ו ארמני. כל הכבוד, ג'ורג'ו, כל הכבוד. אתה מכיר את ג'ורג'ו? מי לא מכיר אותו? זה הארמני, לא? לא, אני מכיר אותו, זה ארמני, ראינו אותו בסוף סוף, ברבקה מיכאלי. יש לו שיר על הבוזוקי, מדלרס, של הפרטיזנים, עם מחשימם הבריטים, לא נתנו לו להיכנס לארץ. לא מגיע לו דבר כזה? עכשיו מסכן עובד בתור נהג מונית של אוטובוס ברכבת תחתית באיזה מסעדה בחוץ לארץ. ועבר לאמריקה, סבל הרבה שהבריטים עם מחשימם שעברנו פה, הכל מלא, ברררט, אתה לא יודע מה עבר עלינו. מה, מה, מה? מה? על מה אתה מדבר? על מה אני מדבר? בוא ניגש למעיל. יאללה, איפה הוא? עליי, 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 עליי. בוא תכניס שתי ידיים, תעמוד מול הראי. נו. משהו נידר. זה מאוד נידר. נידר. איפה החולצה? נידר, נידר. מה זה? נידר, תשים פה את זה, זה ככה סוגר לך, ואחר כך הוא סוגר. ידיים, אדוני. לא, מה אתה עושה דבר כזה? זה מאוד עולם אותך, זה מאוד מאוד מצעיר אותך. אתה נראה בקושי בן 50. אבל אני בן 49. כבר הרווחת שנה. מה זה? איפה המרפסת פה? כל ה... היום בונים בגדים בלי מרפסות, זה בסדר ככה. לא, זה חסר קומה פה, זה לא... זה מאוד מתאים. זה לא מתאים. זה מאוד מתאים, זה צעקה אחרונה בכל אירופה, זה מאוד מתאים, זה מאוד מתאים. אבל זה אדום, אדום. אדום בטח אדום. אל תשכח שאדום מתמזג באופן פרמננטי עם ראש הלפיד. ושאתה תעמוד שם למעלה, עם המעיל הזה, בהר המוריה, מוסבל ההר הזה. הרצל, הרצל. הר הרצל, תעמוד שם עם המעיל ועם הלפיד. שני האדומים יתמזגו לאיזה אדום ארוך ומתמשך שיחסה את כל הרעות. אתה לא חושב כמוני. מה קרה לך? תגיד, מה קרה לך? מה?
אתה לא חושב כמוני? לא, אני אומר זה, מעיל, הוא יותר מדי אדום, הוא... אבל הוא חזק. הוא חזק? בטח, הוא חזק מאוד, תאמין לי, יונה. למי? ליונה. מי זה יונה? יונה זה אני. שמי יונה, מפל יונה. ההורים יודעים? סליחה? לא, סליחה, אני אומר לא, נעים מאוד, כל הכבוד, אני אומר כל הכבוד, נעים מאוד, שקלי. בבקשה. זה מאוד מתאים לך, עולה מאוד חנות. אבל זה הנשיא ורעייתו, זה לא, הנה אני אומר, אני שאול שקלי, בנם של ברכה, והנה, אתה רואה, אני מדליק את המשואה, זה לוחס לי פה. מה לוחס לך? הנה, פה המעיל. המעיל לוחס לך? כן. המעיל, לא, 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 לא. זה הכתפיים. הכתפיים לוחצות על המעיל, לא המעיל, זה התרחב, זה בד אלסטי, זה נדע. רק שחסר לי כאן משהו. אני לא נגעתי שום דבר, זה... לא, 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 לא. מכנסיים, כמובן, איך שכחתי. תוריד את המכנסיים, אתה רוצה שאני אעזור לך להוריד? לא, לא, לא. לך תחליף שם מכנסיים. איתמר מושר, תן לי את המכנסיים מהם שלו. תן לי אותם. כן, מושר, מושר. יש לך מזל גדול, אדון שאול. זה המכנסיים האחרונים שנשארו לי. זה הצעקה האחרונה. תגיד, מאיפה זה בא כל הצעקות האלה? מפריז. וזה לא סתם מעיל. זה מעיל של ז'אן פול דקולטה. הפוף פוף. בוא תצא החוצה, נראה אותך. בוא, משה. בוא נראה איך זה עושה. ממש נידר. זה נידר, זה יושב עליך נידר. וזה וילון, וילון. מה קורה לך פה? לא וילון, לא וילון, לא וילון, לא וילון, לא וילון. זה יושב... הנה, זה מפה סמלה, מפה מכנסיים, וילון, מה זה דבר כזה? זה יוניסק, זה הכל ביחד. חיפשת משהו? איפה הזה, נו? מה? איפה הזה? הכיסים, הכיסים. לא צריך כיסים. אתה לא יודע, הכיסים יצא מהאופנה, אתה לא צריך כיסים. לא, אני מסתער מאוד, אני מוכרח כיסים, אני צריך אבוטנים, אוקומול, פייס, אני לא יכול דבר כזה. אדון שאול, אתה יודע מה, אדון שאול, הכיסים לא מפריע לי בכלל. אז מה מפריע? משהו אחר מפריע לי. מה מפריע לך? הכובע. אז תזרוק אותו, מה אני יכול לעשות? לא, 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 לא. הכובע שלך מפריע. הכובע שלי לא מפריע לי, מה קרה לך? לך אולי לא מפריע, אבל לי לא רק שהוא מפריע, הוא מפריע מאוד. הכובע הזה לא שייך לכל המערכת. זרוק אותו, אני נותן לך כובע נהדר. שאול כובע בולט, שירו אותך בכל ארציון. איך אתה מדבר? מה קרה לך? תגידי, מה זה פה? מה זה? מה קרה לך? זה כובע שעובר לנו בתורשה, אני הולך לישון שאני קם איתו, הוא אומר לי לזרוק את הכובע. אתה יודע מה עבר? זה בשבילך. זה כובע של אישות, מה קרה לך? אדון שאול, אני אישה? לא, אני לא אמרתי, חס וחלילה. והנה, יש לי עגיל באוזן. אז מה, אני לא גבר? את גבר, את גבר, אני לא... תשמיני, תשמיני, זה נורא יפה. תגיד, אתה לא מתבייש לדבר ככה, מה קרה לך? אל תצעק, אדון. מה זה נותן לי פה, יונה? ממה קרה? לא מתבייש לדבר ככה? אדון, אדון, אל תעשה רעש. כשאנחנו מדליקים את המשואה, אתה אומר לי, זה הצעקה אחלה מאירופה. איתמר, איתמר, איתמר. אתה יודע מה, עבר עלינו, סתם הזמינו אותנו להדליק את המשואה? מה זה, שושו? מה זה, מה קרה לך פה? מכירים אותנו פה, סתם בחרו אותנו בשנת 50 שבאנו. שסבלנו, ששמו אותנו בעול, במעברה. איך הוא מדבר אליי? הכל מלא בשפשים, זוקים. כל הלילה היינו מגרדים, לא ידענו מה קודם, לגרד לישון מילדה קטנה עושה לברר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 ר
מרגישים, אפילו לא יודעים שהם הגיעו. באמצע הלילה הרוח מעיף את האוהל, ילדה קטנה אומרת, אבא, אבא, ירח מטפטף עלינו. ברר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 
תודה רבה.
תודה רבה, להתראות.